כולנו מרגישים שהרבה רוחות, הרבה יצר רע משתולל בעולם. בכל כך הרבה מישורים, כל כך הרבה גוונים, כל כך הרבה בחינות, היום קשה למצוא איזה מקום שאין מלחמות מאוד גדולות עם היצר רע. בשעה שאנחנו באים אל הבית שלנו, הבית שלנו, אומרים חז"ל, ביתו של אדם זה מבצרו. כשאנחנו באים מהביתה, אנחנו באים להגנה, אנחנו באים למנוחה. אחד הדברים שעוזרים שהבית באמת יהיה מקום של מנוחה, של רגיעה, שלא יוכלו להיכנס רוחות לא טובים לבית, אחד הדברים זה סוד המזוזה. המזוזה זה מצווה מיוחדת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כדי לשמור על הבית. צריך לדעת, כל בית שיש עליו מזוזה, המזוזה זה כמו שומרים, שומרים על הבית. אבל זה לא אנשים ששומרים על הבית, זה מלאכים ששומרים על הבית. לכן כל אחד צריך להשתדל להדר במזוזה מהודרת כדי שמלאכים ישמרו על הבית שלו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.